ארגון אלמנות צה"ל ויתומי צה"ל מסייע למי שאיבדו את עולמם ברגע לבנות אותו מחדש. צופיה פז, שאיבדה את בעלה רב סרן צבי פז במלחמת ששת הימים, מספרת לכתבנו רועי כץ על חיים חדשים בצל זיכרון. כמו שסיפר לי רובקה חברו, שבינתיים גם ממנו נפל במלחמת יום כיפור, אני ראיתי אותו סוחב כדור בראש, קצת דם ואיננו. זה היה התחלה אלו היו ימים של אופוריה, מדינה שחוגגת את נס הניצחון הגדול של 67. לא מעט סופרלטיבים צורפו לשם מלחמת ששת הימים, המחיר 779 הרוגים כמעט נשכח. רב סרן צבי פז נהרג ברמת הגולן. כל המדינה צהלה ושמחה, ורק אני כאומללה שבאומללים, אני בעל גבר שלו דברים. אני ידעתי ששום דבר בעולם לא עשו לקרות לו, שום כדור ושום דבר לא יכול להרוג אותו. אחרי המלחמה נוסעת צופיה עם שתי הבנות לדרום אפריקה. הניסיון לברוח מהמציאות כושל והחזרה לישראל קורית מהר מהצפוי. חלק מהתהליך לחזור לחיים חצי נורמליים כולל גם בן זוג חדש. לא זה חיים חדשים. החיים הם אותם חיים. הגיבנת, אם אתה שואל אותי, היא פשוט יותר ויותר גדלה. ונורא הדבר שרק הוא לא. עד כמה קצרים החיים הקצרים שניתנו לו. אני חושבת על צביקה. כמה הוא היה יכול להיות מאושר. כל פעם אני קמה בבוקר ואני אומרת, אלוהים, אתה יכולת ליהנות כל כך. לאחר מותו של פז הוענק לו עיטור המופת על אומץ ליבו וחילוץ הפצועים. גם 44 שנים אחרי, עדיין אין ממש חיים חדשים. הבטיחו לי שבעלי הוא החלל האחרון, ששת הימים הנה, וזהו. אתה רואה? אז הנה, הימים בצבא והנכדים בצבא, ומי יודע מתי זה ייגמר. בטקס בעוספיה הוזכרו היום